ואנחנו, כמו שאמרתי, כבר מתחילים להתעניין מה קורה באמת במכון וולקני, ואם נאבד את השם שלנו, חברות פרטיות לא יבואו להשקיע. ואנחנו גוף מותנה הכנסה. זאת אומרת שהקיצוץ בהשקעות, או הקיצוץ במדען הראשי, או הקיצוץ ברשות חדשנות, פוגעים בנו במעגל משני, כי זה מקצץ גם את ההכנסות שלנו המותנות. טוב, אני לא צריך להגיד לכם, אנחנו בני 103, כן? נוסדנו ב-1921. אז מכון וולקני מייצר כבר מעל 100 שנה טכנולוגיות חדשניות ופורצות דרך, המספקות לישראל ולעולם פתרונות לאתגרים בתחומים שונים, ביניהם ביטחון מזון, בטיחות מזון, שיפור יבולים, איכות תוצרת חקלאית, מניעת פחתים לאחר הקטיף, ניצול יעיל של משאבי המים והקרקע, התמודדות עם שינויי אקלים, פיתוח גישות ידידותיות לסביבה. המכון, לא צריך להזכיר את זה, תרם רבות לחקלאות ישראל, לכלכלת המדינה, לביטחון התעסוקתי של ההתיישבות בכלל ושל ההתיישבות בגבולות המדינה בפרט, ולהדרת שמה של מדינת ישראל במרכז עולמי לחידושים בחקלאות. אני זוכר, כשהייתי באיפאק ב-2018, השקף השני של ראש הממשלה, אחרי כיפת ברזל, זה היה מכון וולקני. אז אפשר להתעדר במכון וולקני, אבל אי אפשר אחר כך לבוא ולרמוס אותו. האתגרים העומדים בפני המדינה בתחום החקלאות, ביטחון המזון ושינוי האקלים מוחשיים ועצומים, והם קיבלו משנה תוקף בשביעי לאוקטובר. אסור לוותר עכשיו על אחד הכלים החשובים הקיימים לרשות המדינה בהתמודדות עם האתגרים האלה. אסור לדומם דווקא עכשיו אחד ממנועי הצמיחה הדרושים לשיקום החקלאות והכלכלה במדינה בעת הזאת. נדרשו עשרות שנים לבנות את היכולות והמעמד העולמי של מכון וולקני. אנחנו לפי מוסד נאמן מקום שלישי בעולם במכוני מחקר בתחום החקלאות, מכוני מחקר ממשלתיים. החלטה לא שקולה אחת תביא לסגירתו ברגע, וייקח הרבה שנים אם בכלל לתקן את ההחלטה הזאת. אפשר לקיים מאבקי כוח בין גופים, אבל עד שמגיעים לדיני נפשות ולנזקים בלתי הפיכים. אנחנו הגענו לנקודה הזאת. אנחנו במצב של נזקים בלתי הפיכים,